היי, אני מאיה, מגניב שאתם צופים בי. היום אני אלמד אתכם איך לתת עיצוב וסטייל אישי למתן שלכם. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז מה שאתם עושים קודם כל, זה אם זה אפשרי, אתם מוציאים את הראש של המתן מהמתן, ככה שנשאר רק החוט. ואיתו אנחנו עובדים. עכשיו, מה שעושים זה בוחרים את הצבע הראשון שלנו. אצלי מה שאני בוחרת זה סגול, ואני מותחת אותו ואני לוקחת קצת חוט. ואני גוזרת בקצה. עכשיו אני לוקחת את המתן. אצלי חלק ממנו טיפה קרוע, אז אני מתחילה בחלק הלא קרוע, שיהיה לי יותר קל. אני קושרת את החוט בהתחלה של המתן. פעמיים. ואז יש לי את השאריות, אני משאירה אותם כאן, ואני מלפפת את החוט מסביב ומעל השאריות בשביל שלא יראו אותם. ככה זה נראה קצת מוזר, אבל כשנמשיך תראו שזה יהיה הרבה יותר טוב, וזה יראה גם הרבה יותר טוב. ואני ממשיכה ללפף. כשהגעתי לשלב הזה ואני רוצה להחליף צבע, מה שאני עושה, אז אני דקה משאירה את זה כאן, אני לוקחת את הצבע שאני רוצה, אני עושה כמו שעשיתי בהתחלה. פותחת אותו קצת, גוזרת במקום שאני רוצה, ואז אני קושרת אותו לזה שכבר התחלתי ללפף. ועכשיו אני מניחה את זה ככה, ואני מתחילה ללפף בדיוק אותו דבר, מעל הקשר ומעל החוטים. אז עכשיו, אחרי שסיימנו את הצבע השני, שזה הצהוב, עשיתי אותו בינתיים, אז אני עושה בדיוק מה שעשיתי בין הסגול לצהוב. אני לוקחת את הצבע הבא שלי, הוא נראה אותו צהוב, אבל הוא צהוב קצת יותר כהה. אני חותכת אותו, בדיוק כמו שעשיתי. בדיוק כמו שעשיתי בקודם. ומחברת אותו בדיוק באותה צורה. אוקיי, אז אתם רואים כאן שעדיין נשאר לי טיפה שאריות. אז זה לא כזה נורא, אני יכולה פשוט לחבר את זה לצבע הבא ולהמשיך לעשות פשוט מעל. ואני ממשיכה. סביר להניח שזה ייקח לכם קצת זמן לעשות את הכל. אז אם כבר התייאשתם או נמאס לכם או אתם רוצים להמשיך ביום אחר, זה בסדר. זה גם מה שאתם עושים כשאתם מסיימים. אתם לוקחים, אתם עושים קשר בסוף, ככה, כאן, מותחים אותו חזק, פעמיים, בשביל שזה לא יזוז הכל, מניחים, משכים, ואת השאריות פשוט גוזרים. וזהו. טוב, אז זהו זה. מקווה שאהבתם את הסרטון. זה מאוד קל ופשוט, כל אחד יכול להכין את זה. אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, יירשמו לערוץ. ביי! שאני הכי אוהבת לעשות. טוב, אז זהו. מקווה שאהבתם את זה. רגע.